האם מחירי הדירות בישראל באמת הולכים לירידה אמיתית, כמו שראינו אולי בתחילת המילניום? מה אתה... בוא ננתח את זה. ניקח דירות ישנות וחדשות. קודם ישנות, הביקוש לדירות ישנות משומשות, שמלפני שנות ה-80, שאז נכנס החוק שמחייב לבנות ממ"ד. כן. עכשיו בונים ממ"דים יותר חכמים. אנשים כבר לא רוצים ללכת, נגיד, לבת ים, לדירה שאין בה ממ"ד. המלחמה היא לא תיאורטית, יש מלחמה. נכון. באמצע המלחמה הייתה עוד מלחמה, עם כלבי מול איראן, נכנסו טילים רציניים, זה פגע. יכול לבוא עוד פעם. לבוא עוד פעם. לכן, הביקוש לדירות שאין להם ממ"ד רציני, איננו. לכן, אלה חייבים להפחית את המחירים, או לעשות פינוי-בינוי. זה לגבי הדירות הישנות. הביקוש לדירות ישנות בירידה. כן. גורם שני, אנחנו כמעט עם 90,000, אני מעגל, דירות שהקבלנים מחזיקים. והם, אין להם ברירה, הם חייבים למכור. הם לא יכולים ממש למכור במחיר הנחה גדולה, כי אז הבנקים יגידו לו, תרשום את כל המלאי שלך במחיר יותר נמוך מאשר רשום לך בספרים. אבל פה יש לנו פרדוקס. פרדוקס, ואז הוא אומר לו, תביא הון עצמי. ואין לו. לכן זה ישראבלוף. הוא רושם בספרים שלו, הקבלן, מחירי דירות שהוא בעצם לא יכול... רגע, אתה...